היי חברים, מה קורה? אני לידור, אנחנו בעוד סרטון, גם הוא הולך להיות קצרצר, בתקופה הקרובה אני הולך לעלות הרבה מאוד סרטונים, והפעם אני הולך לדבר איתכם ככה מסרטון, המשך לסרטון הקודם. קודם כל, שאלה שהרבה שאלו אותי, כמה סולד היסטורי אנחנו נרצה להתעסק? אני מדגיש עד 5, ממליץ עד 5, עד 7 גג, כי מעל זה יהיה מאוד מאוד קשה, אז ככה זו שאלה לכל מי ששאל אותי על הסרטון האחרון, על הטעות הכי נפוצה לדרופשיפר, אם אתם זמנים לראות איזה כל מי שעוד לא ראה, וככה, מה שאני רוצה לדבר איתכם היום, זה על מציאת קטגוריה, וחיפוש מוצרים שיותר מתאים לנו. אחת הטעויות הכי נפוצות שאני רואה, זה אנשים שמעלים מוצרים שהם לא, שהם יותר נכון שהם תלויים אך ורק, בעונה, אני, למשל סתם לזרוק, עכשיו עונת הקמפינג, האנשים מעלים ציוד לדיג, ציוד למחנאות וכאלה וסבבה, אין לי שום בעיה, אבל הבעיה הכי גדולה שלכם שאתם מעלים אך ורק ציוד לקמפינג ולדיג ודברים שקשורים אך ורק בקיץ, מה יקרה ביום שיגמר הקיץ, מה יקרה ביום שהטרנד הזה כבר יחלוף, החנות שלכם תהפוך סתם לזרוק מ-100 מחירות ביום ל-2, 3, 4, ולמה זה גם קורה? זה קורה בעיקר בגלל שאתם לא מעלים מוצרים שהם יציבים לאורך זמן. עכשיו, מה זה מוצרים יציבים לאורך זמן? זאת אומרת, מוצר שימחר לי לאורך כל השנה בלי שום הפרעה. מוצר שאני יכול למכור אותו, לא משנה, זה קיץ, חורף, סתיו, אביב, קריסמס, הלווין, טנקס גיבינג או כל מאורע אחר. אז בואו ניתן לכם פה כמה רעיונות וככה יצא שלי לכם. אז קודם כל 70% אני ממליץ קטגוריות יציבות, מוצרים יציבים, 30% מוצרים טרנדים, כי אני באמת לא אומר לכם, אל תעלו עכשיו מוצרים לדייג, אל תעלו עכשיו מוצרים לקמפינג, אל תעלו, לא יודע, מעברים ניידים, תעלו, אבל בטעם, לא כל החנות, 30% מהחנות טרנדי, עונתי, 70% יציב. עכשיו מה זה יציב? למשל בוא ניקח, אני ואתם עכשיו רואים את המוצר, את ההרצאה הזאת, סרטון הזה, נגיד, לא יודע, או מול מחשב או מול פלאפון. מן הסתם, מי שרואה את זה מול מחשב ועובד בתחום הזה, מה אנחנו רואים מול העיניים שלנו כרגע? מקלדת. מן הסתם, כל האנשים בעולם יש להם מחשב, כמעט כולם, וכל מי שיש לו מחשב, מן הסתם נלווה לו מקלדת, עכבר, מן הסתם, כל אחד יצטרך מקלדת ועכבר כל השנה. אנחנו לא נרצה מקלדת ועכבר רק בהלווין או רק בתנקסגיבינג. עוד דוגמה, אנחנו ישנים, כולנו יש לנו אני משותף, כולנו ישנים, על מה אנחנו ישנים? על מיטה. מיטה אנחנו לא נמכור, אנחנו נמכור את המזרים הנדיבים, למשל ציפית, למשל הקרית, למשל הסדינים, כל המצעים. כולנו יש לנו ארונות בבית, בכל ארון יש קולב. אני אומר שקולבים זה דבר שלא חשבתם למכור, אבל זה דבר שהולך מאוד מאוד חזק. כולנו כאן אוכלים. אז מן הסתם אנחנו לא נעלה עכשיו מקרר, או שולחן לאוכל. אנחנו נעלה אביזרים נדיבים לזה, למשל צלחת, מזלג, כפית, סכין, תחתיות לקפה, תחתיות לתה, מן הסתם, סתם, כאילו שקשורים לבישול, סיר, מכסה לסיר, מחוות, כל דבר שקשור לבישול, ואפייה ואוכל, כי אנחנו לא נפסיק לאכול. כולנו כאן משווים על כיסא, כולנו כאן משתמשים בפלאפונים, מן הסתם בפלאפונים, לכל הפלאפונים, כל בן אדם בעולם יש פלאפון, אפילו לילד בן 5, לצערנו. לכל פלאפון יש אביזרים מלווים, מגיע לפלאפון. מגן זכוכית לפלאפון, מטען היד, מטען עם כמה כניסות, מטען לאוטו, כולנו, יש הרבה מאיתנו שמנסים סמס תוך כדי נהיגה, לא שאני עכשיו מודד לזה, אבל מן הסתם יש אביזרים שקשורים לפלאפון שקשורים לרכב, אז מן הסתם, המוצרים האלה שהרגע אמרתי לכם, כל הנישות האלה הן יציבות והן ימכרו לאורך כל השנה, זאת המטרה שלנו, למכור לאורך כל השנה, כי סוחר גדול לא נמדד בקריסמס, או בכל חג אחר, סוחר גדול נמדד בזה שהוא מוכר לאורך כל השנה. אז ככה באמת עצה שלי אליכם, למכור מוצרים בעיקר, בעיקר יציבים לאורך כל השנה. נתתי לכם פה הרבה אופציות, הרבה רעיונות למחירה, 70% יציבות, 30% טרנדיות ועונתיות, אני מקווה מאוד שהצלחתי לעזור לכם כאן בסרטון, ולהרבה אנשים שהם רק בתחילת הדרך, ששואלים אותי מה לעלות ומה להתמקד, אז מן הסתם אני מזמין אתכם גם להיכנס לקבוצת הפייסבוק שלי, eBay Dropshipping, ייעוץ והכוונה להצלחה, יש לכם בו את הפוסט הנעוץ, בפוסט הנעוץ כמובן אני ממליץ לכם על המון, המון, המון דברים שיכולים לעזור לכם, הרשמה לערוץ היוטיוב, מי שרוצה לדבר איתי בוואטסאפ, יש לו כל שאלה יכול לפנות אליי, בכיף.
זה המספר, קישורים למוניטורים שייתנו לכם הנחות, ספקי קשבק, גיפט קארד, אלף ואחד דברים, קופונים לצ'ילי אנטר, אלף ואחד דברים שבאמת יוכלו לעזור לכם, וכמובן אני מזמין אתכם להירשם לערוץ היוטיוב שלי, בכל סוף סרטון מופיע לכם ערוץ היוטיוב שלי, אתם רק צריכים לעשות, להירשם כמנוי פה, ואתם תקבלו את כל הסרטונים לפני הזמן, לפני כולם, כל העדכונים לפני כולם, וכמובן יש לכם את הקורס האינטרנטי שלי, אתם רק צריכים ללחוץ פה, יש פה כבר 51 סרטונים, וכל שבוע זה רק גדל וגדל וגדל וגדל, וכמו שאתם רואים זה פלייליסט מאוד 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 גדול, וחבל שלא תלמדו ולא תראו את כל הסרטונים, זה חינם, וכל זה במיוחד בשבילכם, אז תודה רבה לכולכם על ההקשבה, אני הייתי לידור, אנחנו נתראה בסרטון.